מתי תהיה הגאולה? מתי המשיח בא? כתוב שיעקב רצה לגלות לבנים שלו מתי יהיה הקץ, ונסתם ממנו, לא הצליח. יעקב, בחיר האבות, כוח נבואה כזה עצום, הוא עומד בהר המוריה, רואה סולם מוצב ארצה, והנה השם ניצב עליו. שיא של נבואה, והוא לא יכול לגלות מתי הקץ. כי באמת, קץ אי אפשר לגלות. למה? כי הוא תלוי בדבר אנושי. הוא לא תלוי בשמיים, הוא תלוי בנו. היום, אם בגלות ישמעו. כך מסופר בגמרא, חכם אחד שואל את אליהו הנביא, מתי יבוא המשיח? אז הוא אומר לו, מתי? שאל את המשיח בעצמו. המשיח אומר לו, היום. עובר היום, הוא לא בא. הוא אומר, מה, הוא רימה אותי? הוא לא רימה אותך. זה לא דבר שתלוי בו, זה תלוי בך. בך תלוי מתי יבוא המשיח. במעשים שלך. אז באמת אנחנו רואים שכשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, הוא אומר לו, ואברהם ועינו אותם 400 שנה, בפועל זה יוצא 210 שנים. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, זה תלוי בכם, תלוי איך יהיה השיעבוד. אותו דבר, יש מקום שכתוב 430 שנה. זה לא במקרה. בכוונה חכמנו באו ולימדו ואמרו, תראה, יש זמן, יש זמן. זכו אחישנה, לא זכו בעיתה. אז זכו, לא זכו, זה לא תלוי באיזה גורל של פייס, משהו מקרי. אלא זכו זה עבודת הזכות הפנימית שאדם עושה. ואם אדם זוכה ועושה את העבודה אפילו בצורה הנכונה, אז זכו אחישנה. מסופר על הגאון מווילנה, שאמר על המילים האלה זה, בעיתה אחישנה, שחכמנו דרשו כמו שדרשו, הוא אמר, יש גם פשט לפסוק. מה זה בעיתה אחישנה? גם אם חלילה עם ישראל לא זכה, והגאולה מגיעה בעיתה, גם אז אחישנה. זאת אומרת, בתוך תהליך הגאולה יש זירוז, כי גאולה יוכל להיות ממש בכמה ימים, כמו שהיה אצל מרדכי ואסתר, מרגע שמריצים את המן ולקחת את מרדכי ברחוב העיר ולומר ככה יעשה לאיש עד שתולים אותו, עוברות פחות מ-24 שעות, אפילו פחות מ-12 שעות. זה עובר מהר, כן? ולפעמים זה יכול לקחת זמן, לקחת לא בחיפזון תצאו, במנוסה לא תלכון, זה לוקח תהליך. אמרו חכמנו, אל תזכה על השעון, תזכה על עצמך. אל תגדנו מתי המשיח יגיע, כי כל, איך כתוב, טיפח רוחם של מחשבי קיצין. זה לא תלוי במשהו אחר, זה תלוי בך. אתה יושב ואומר, מה, מתי יבוא, מתי לא יבוא, אני אקרא ללמד את הפסוק, ללמד את הפסוק ההוא, הסתכל בשעון, הסתכל בשעון ההוא, לא חביבי. תראה, אם אתה מתאמץ לקום לתפילה בזמן, ואתה מתאמץ להאיר פנים, ולעשות חסד, ולהיות, ולהסתכל ולראות, את הנוכחות של השם, בכל מקום. פעם, כך היה אומר הרבי מחבד, במה הגאולה תלויה? בזה שיהודי יפקח את העיניים שלו ויראה איך אנחנו נמצאים בעת הגאולה. לפקוח את העיניים, זה תלוי בך. תלוי בך. הקדוש ברוך הוא רצה לקחת את עם ישראל מיד לארץ ישראל, תוך 3 ימים. מקסימום 11 יום. למה זה נמרח 40 שנה? כי אנחנו, הראש שלנו היה בקישואים של מצרים, ולא בנחלה של ארץ ישראל. לא ראינו את מעשה השם, חשבנו שזה מעשה אנושי. זה תלוי בנו. ולכן, אומר יעקב לבניו, אני לא יכול לגלות לכם את הקץ. מי שיכול לגלות אותו, אתם יכולים לגלות אותו, במעשים שלכם. יהי רצון שנזכה באמת להחיש את הקץ, שיבוא במהרה, אמן ואמן. Момент мудрости с Колей Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.